ימי בית ראשון, שזה אומר תקופת המשכן, תקופת משכן שילה, שזה 480 שנה, המזבח היה בנוי מעצים, מלא באדמה. אבל בבית המקדש בארץ ישראל חייבים לבנות מזבח מאבנים. כתוב בתורה, מזבח אבנים תבנה לי, לא תבנה את אנגזית. מה הכוונה? לא תחצוב אותה מברזל. זאת ישרות, לא בברזל. מה עושים? יש סיפור יפה, אני בתור ילדה מאוד אהבתי את הסיפור הזה, שבאמת שלמה המלך חקר ודרש וגילו לו שהשמדאי, מלך השדים, הוא מחזיק אצלו באיזשהו מקום נסתר את תולעת השמיר, והוא שלח את בניהו בן יהוידע, והוא הרים על השמדאי ותפס אותו והצליח להביא את תולעת השמיר. יש פה כל מיני תיאורים, כל מיני דעות, מה הייתה אותו תולעת? אם זה באמת תולעת כפשוטה, שהיו שמים לה כנראה עופרת ומשהו, והיא הייתה עם זה מתיישרת, איזשהו חומר כזה שהיה גורם לה להתיישר, וכמו מקבילה של קרן לייזר כזו של ימינו, שחותכת ישרות את התודעים. באמת קראתי שבפיליפינים גילו תולעת שהיא חותרת מסילות באבן גיר. יש דעות בחז"ל, שונות, יש דעות למשל, זה סוג של אבן טובה, משהו כמו שהיום משתמשים ביהלום, לצורך ביקור, לצורך חציבה, לצורך חיתוך זכוכית וכו'. שזה גם הייתה איזשהו סוג של אבן טובה, שבאמצעותה יכלו לחצוב את האבנים. וכנראה שהמילה מסמר, המילה שאנחנו משתמשים, מסמר, היא באה מהמילה שמיר. אין לנו ידע מדויק, בדיוק מה הייתה אותו תולעת. מה אנחנו כן יודעים, שבאמת, אחרי חורבן בית ראשון, תולעת זו נעלמה. בית שני, כשבאו לבנות מחדש מזבח, אחרי חורבן בית ראשון, כשבאו לשקם ולבנות מחדש בית שני, הייתה באמת בעיה קשה. ואז מה שעשו, א', פתרון אחד, הביאו אבנים שנקראות אבנים מפולמות. אבנים שהביאו אותם מהים, מהנחלים, ידעו שהאבן הזו לא היה במגע של ברזל, ואז היו בונים באיזושהי צורת המזבח, והיו ממלאים אותו באבנים כאלו, וביניהם שופכים איזה, כמו טיט כזה, ככה בונים את המזבח, מצפים אותו מסביב בטיט. כאילו, אבנים טבעיות. אבנים טבעיות. דעה שנייה, שהייתה להם איזו טכניקה של פיצוץ אבנים באמצעות מערכת של עצים, עצים לחים, שמפוצצים. עד היום, אגב, יש מקומות שמשתמשים בשיטות פרימיטיביות, מה זה נקרא היום, של חציבה כזו של אבנים. התייעצתי עם תלמיד חכם ושאלתי אותו, אז כאילו, אין לנו היום את התולעת, אז מה יהיה? אז הוא אמר, אפשר עם קרן לייזר. אגב, יש שם קידוחי מים, וזה פתרון. גם קידוחי מים חוצבים אבנים. אז אם אנחנו בונים את בית המקדש השלישי, זה יהיה בלייזר. זה נושא באמת שכבר יכול להיות פתיר, השימוש הזה באמת בקרן לייזר, שזה לקחת את הטכנולוגיה ובזה באמת נשתמש צורך בניין המקדש.